התחלנו את המבוא, הפעת את המסגן? כן. לבוא כמה דקות לפני, לא, כדי שניכנס יהיה את הבום הזה של הבור. טוב, אז אנחנו התחלנו לדבר על מלחמת התרבות. מבוא עשינו קצת, אמרנו שהדגש שלנו הוא מלחמת תרבות מול המלכות הרביעית, שהיא כפי שדניאל מתאר, האימתנית והמסוכנת ביותר מבין כל ארבעת המלכויות שהן נבראו כדי לשעבד את ישראל, כל אחת להוציא תכלית מאוד מסוימת. כשהמלכות הרביעית הדגשנו שהיא חושבת צורה ולובשת צורה במהלך הדורות, אמרנו שמלכות, תקופת מלכות שלטונה היא ארוכה ביותר וגם ההתמודדות איתה היא המסובכת ביותר. רומא, זה בעצם הראשית שלה, כן, מלכות אדום זה בעצם עשה ומשם הולכת ומתהווה לרומא, ואחר כך הנצרות לגלגוליה השונים, הרחבנו בזה קצת, הנצרות לגלגוליה השונים עד לתקופה של מאות השנים האחרונות, אפשר להגיד שזה התרבות המערבית, שזה בעצם ככל הנראה הגלגול האחרון של המאבק של התרבות הזאת, של המלכות הזאת בעם ישראל ובכלל בעולם, זה התרבות המערבית. יש... טוב, אז רק כמה פסוקים קטנים, קצת רק לחתום את המהלך הראשוני הזה של המבוא, של ההתמודדות מול המלכות הזאת. אז יש את הפסוקים אצל יעקב, שיעקב יוצא מבית לבן, אז עובר את מעבר יבוק, ככה השלמה קטנטנה, עובר את מעבר יבוק, כבר עומד להיכנס לארץ ישראל, עזרת השם, להקים את עם ישראל, תפארת עם ישראל. אז בדיוק שם, באמצע הלילה, עלות השחר נפגש איתו סבו של עשיו, מתחיל שם מאבק מאוד מאוד גדול, שכפי שחז"ל מתארים, המאבק הזה עולה עד לכיסא הכבוד, כלומר זה מאבק שהוא מאוד פנימי, מאוד שורשי, מאוד הירואי, שיש לו השלכה אדירה על העתיד. כן, דיברנו על זה שיעקב יוצא ניזוק מן המאבק הזה, ותקע כף רגל ירך יעקב, זאת אומרת שבמאבק הזה מול אדום יהיו פצועים וגם יהיו הרוגים במהלך הזמן, או כפי שאמר הגר"א, שהיא מאבות הנזיקין שהזיקו לישראל ביותר, בשיעור הבא נראה עד כמה התרבות הזאת הזיקה לנו, לא רק במהלך ההיסטוריה, הנצרות, הרומאים שהחריבו לנו בית המקדש, אלא במשמעות הרוחנית של המאבק, במשמעות התרבותית של המאבק בדור, בגלגול האחרון, שזה התרבות המערבית. אז מכל מקום, ברגעים האחרונים שם, איילת השחר, ראו איילת השחר שבקע אורה, אז כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, כאומה מעשה אבות סימן לבנים, אז גם הכוחות המתנגדים מתעוררים ביתר שאת. המשמעות של המאבק שם היא אותו מאבק שאנחנו מנהלים מול המלכות הזאת ממש בדורות האחרונים, שזה אולי המופע הכי חזק של המלכות הזאת גם כן, זה המופע האחרון, התרבות המערבית. ואחרי המאבק הזה מול עשיו שהוא מנצח, אז יש עוד פגישה מול עשיו אחר כך, ועשיו מציע לו הצעה מאוד מפתה. מה עשיו מציע לו? תצטרף אליי, בוא נלך ביחד, נכון? עשיו מבין שיש איזשהו שורש להם במשותף. אמרנו, זה קשור קצת למה שראשו של עשיו קבור בנערת המכפלה. יש איזשהו בירור מאוד פנימי בשייכות של עשיו אל הקודש. ושאני גם עשיו יתברך בסופו של דבר, מכל מקום עשיו אומר לו, ויאמר עשיו אל אלך ואלך נגדך, יעקב אומר לו, ואומר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עליי ותפקום יום אחד ומתו כל הצאן, אי אפשר, נלך פה מהר עכשיו, כולם ימותו. יעבור נא אדוני לפני עבדו ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים. עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, האם יעקב מגיע לשם? ודאי שלא, אלא זה שאנחנו להחליט הימים בעזרת השם. ימינו אנו ועלו חושים בארציון לשפוט את הרסה. כלומר, המאבק הזה כולו שייך לאחרית הימים, זה מה שקצת דיברנו בשיעור שעבר, וזה מה שנמשיך לעשות מעתה ועליהם, כי אנחנו חיים בדור. זכים להיוולד לדור שזה כל כך עצום, שאין בעל הנס מכיר בניסו בכלל. שאנחנו חיים בדור שבו נסגרים מעגלים בני אלפי שנים, בני אבות, או לפני אבות בכלל. מעגלים רוחניים, אמוניים, גאוליים, אלוקיים,
שעכשיו הכל פה נסגר, זאת אומרת, ממש במהלכים האחרונים. אני אומר, תמיד אני אומר לעצמי, כמה אחריות, כמה רצינות, כמה עוצמה של לימוד צריך להשקיע, באמת, כמה עוצמה של לימוד צריך להשקיע בלימוד של הדור הזה, של התקופה הזאת. מה ההתמודדויות שעומדות לפתחנו? על איזה אתגרים אנחנו נקראים? איך מתמודדים עם התרבות הזאת בכלל? מה זה התרבות הזאת בכלל? התרבות המערבית. בסדר, אז בשביל זה אנחנו משקיעים בזה הרבה ולומדים. אז עכשיו אני רוצה בעצם לעבור לשיעור השני, שזה נקרא בעצם, מי זה שם רצה כתב גדול? פה? לא פה. טוב, אז אני אמשיך עם קטן. התפתחו את האידרות עד לניצניה, אני כאן גולש כמו מגיע פה לתורה. התרבות המערבית. טוב, זה שיעור מספר 2. הרב, יש עוד עכשיו? איזה דף של פעם שעברה? כן. זה אפשר לצלם מהחבר'ה, צלמו מהחבר'ה לחשבון שלמה, ו... בסדר, בסדר, אפשר. להיום אין דף, היום זה בלי דף, מילוב חופשי. טוב, אז זה הנושא שלנו היום, אז באמת, בתור פתיח, בוא נשאר רק מה זה בכלל תרבות. גם ככה אנחנו בהתחלה, ברור של הפתיח של ההקדמה, מה זה בכלל תרבות אנושית, מה זה תרבות בכלל? אז דוקטור דניאל שליט, דוקטור דניאל שליט כותב שתרבות זה בעצם במקור, זה בא מלשון קולטורה, קולטורה או באנגלית קולצ'ור, וזה בא משורש של המילה מקלטרת. מקלטרת זה בעצם מין כלי כזה שהיו חורשים איתו את האדמה, שהוא מסביר שהרעיון הוא שהמקלטרת היא בעצם מצמיחה חיים מן האדמה, כלומר מאפשרת צמיחה של חיים. וגם ראיתי באבן שושן, מקלטרת, כתוב שם זה בלשון ריבוי. כלומר, זה איזושהי מציאות שמאפשרת התרבות. זאת אומרת שתרבות, ככה הוא כותב, דוקטור דניאל שליט בשיחות פנים, הוא גם עסק הרבה בנושאים האלה, הוא כותב שתרבות זה בעצם סך האידאות שקושרות את האדם למציאות החיים. זאת אומרת, זה כל מיני אידאות שכשמתפרטות לזוטות, אז בסוף אפשר לבנות את החיים, באופן כזה שהחיים ממשיכים להתרבות, להתפתח ולהתעצים. בין היתר היא נותנת מענה לשאלות של מי אני, מה הייעוד שלי, מה תכלית האדם, לאן הכל צועד, בין היתר, וגם איך זה מתיישם. קיצור, לא נשגע אתכם בהגדרות פילוסופיות, אין לנו אלא דברי הרב צבי יהודה. הרב צבי יהודה, הבח של מו, אמר לנו הגדרה יותר פשוטה, היא יותר קליטה לזכור גם, אומר, תרבות זה חיים, וחיים זה תרבות. לא יודע אם זה יותר קל מההגדרה הקודמת, אבל תשנו על זה, לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. בסדר? וידח פירוש שלו זה לגמור. אז היום מה שאני רוצה לעשות זה, בעזרת השם, לזכור בקצירת העומר את ההתפתחות של תרבויות העולם שהיו מאז ראשיתו ועד אחריתו, עד ממש לניצני התרבות המערבית. אבל בשיעור הבא נדבר על התרבות המערבית עצמה, כן? כמובן שזה יהיה משהו מאוד כללי, לא אפשר צריך כמה שנים ללמוד את הנושא, אבל רק ככה משהו ראשוני, משהו כללי מאוד, למה זה חשוב? במה זה אמור לקדם אותנו? זה הרי זה לא שיעור היסטוריה, זה שיעור תורה פה. אז מה אנחנו חשוב לנו לראות את ההתפתחות, מה זה אמור להוסיף לנו למהלך שלנו? אז לשם כך אני רוצה לתת דוגמה מאוד חשובה, גם צריך להכיר אותה מצד עצמה. כל מה שנוגע לסוגיית דרכי האמורי. סוגיית דרכי האמורי זה גמרא בשבת סמכזן, שמי שלא למד אותה, שילמד אותה דחוף. סוגיה מאוד מאוד חשובה. שבת סמכזן, דרכי האמורי. דרכי האמורי, ברמה ההלכתית של העניין, זה אוסף מעשים או אמירות שהעם האמורי היה נוהג לומר מתוקף תרבותו האלילית, המיסטית או כל מיני אמונות תפלות, שהוא היה נוהג להגיד או לעשות. וכך הוא היה מבטא את הצד האלילי שבו. יש שם דברים הזויים, מישהו קרא את זה פעם? כן, זה עם יונה, זה אומר לעורב צרח ולעורב את שריקי ואחזיר לזנבך לטובה, יש בזה משום דרכי האמורי. אז מי שיש לו חשק מחר בבוקר להגיד לעורב שיצרח או לשחק באיזה עורבת בזנב, אז שידע שזה אסור, ושזה יצר כזה למישהו, שידע שזה בעיה. או, טוב, יש דברים לא מכבוד המקום, לא רוצה להגיד. קיצור, דברים עזויים לגמרי שם בגמרא,
זה גם מתחס להיום או שזה... אז זה השאלה הכבדה פה, למה חזר עשו את זה לדורות? דברים שהם בכלל לא שייכים למציאות החיים, כאילו אין יצר כזה, בוא נגיד ככה, נשאר להמתה. תקראו שם את הדוגמאות. אז דברים באמת עזועים לגמרי, אבל חזר עשו אותם משום דרכי האמורי, כן, דברים של אלילות, של עבודה זרה, של אמונות תפלות. וכאן תמיד שואלים, למה זה נאסר לדורות? הרי האלילות הזאת היא בטח כבר לא שייכת אלינו. צריך קצת להעמיק את העניין הזה קצת, כי הוא משרת את העניין שלנו, גם לכן אני קצת יורד לשם. העם האמורי הוא עם מאוד מיוחד, כלומר גם בתפקיד שלו, משום שהעם האמורי הוא זה שעיכב אותנו בכניסה הראשונה לארץ ישראל. איך אני יודע את זה? איפה זה כתוב? מה? שמה? כאילו אותם ברכת המים. לא, מה? לא, האמורים, בברית בין הבתרים. בברית בין הבתרים, כשהקדוש ברוך אומר לאברהם, ירי אזרחיו, עבודו ועינו אותם וכולי, אז מה שם בהמשך הנבואה הזאת, מה שהוא אומר לו? שאומר לו, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי ידנה. מה הקשר לעוון האמורי? יש משהו עם העם האמורי הזה, שרק אחרי שאבונו שלם, שהוא מקדיש את השיער, אז הוא מאבד את הזכות שלו על ארץ ישראל. כפי שמסביר הרמב"ן, משמע שנעיקר הייתה לו איזושהי זכות. וכשהעם האמורי מאבד את הזכות על ארץ ישראל, אז גם יתר העמים מאבדים את הזכות וכולם מפעילים. כלומר, כשאנחנו מדברים על העם האמורי, לא מדברים רק עליו. כשחז"ל מדברים על העם האמורי, לא מדברים רק עליו. הם מדברים על כל העמים האליליים העתיקים. האלילות האמורית היא איזשהו דבר מתאים, מאפיין לכל האלילות העתיקה, כן? דרך אגב, גם ממש לפני הכניסה לארץ, נכון? אשר יאמר היום בספר מלחמות השם, עת ואב בסופם את הנחלים ארנון. מה הנס הגדול שנעשה בנחל ארנון? כולם יודעים שהאמורים לפני הכניסה לארץ רצו להיכנס בנו, לא לאפשר, ממש בחוצפה הזאת. להקם אותנו ברגע האחרון, ושם עם הצלעים שם קצת, והלך להם שם הסיפור, וכולם נחצרו למוות, כן? למה כל ה... זה נקרא המורי, כל ה... בקבועים, המורי. כן, אז זהו, אז חז"ל מבינים... מה נקרא המורי, מה... אז זהו, כנראה שבאמת, דווקא בעם האמורי יש איזושהי נקודה שהם באישיות הלאומית שלהם, כן, בטבע של האומה הזאת, היא נוסעת בתוכה את תמצית העידן האלילי, את תמצית התפיסה האלילית העתיקה, שכל העמים שם נמשכו אחריה, ככל הנראה. מכל מקום, מה שחשוב אלינו, שאנחנו רואים, ככה מרן הרב קוק מסביר, שבאמת המעשים או האמירות שהאמורים או העמים הם עשו, זה לא רלוונטי להיום, אין סיבה לאזור את זה. אבל הרב רוצה להסביר שכל המעשים או האמירות של האמורים, דרכי האמורים, נובעות מאיזושהי תפיסת עולם מסוימת, איזושהי אידאה, איזושהי השקפה, איזושהי תפיסה של המציאות, של האדם, של הרוח, של בהוויה, שהמעשים האמירות רק מבטאים את התפיסות האלה, התפיסות הפנימיות האלה, הרוחניות האלה, שהם, אומר הרב, נכונות גם לדור שלנו. אלה שהאמונות האלה פשטו את הצורה האלילית ולבשו צורה מודרנית. הרב אומר שאותן עקרונות הודעתיים רוחניים ששירתו את האלילות הקדומה האמורית, חוזרות ומופיעות בימינו גם בדור שלנו. כן? לכן הרב אומר, דרכי האמורית של נאסרים זה לא רק המעשים, אלא זה התודעה האמורית, האמונה האמורית, האידאות האמוריות. יש למשל דבר מאוד ידוע שמדברים על זה הרבה. האומר, היא בשמו והוא בשמה, יש בזה משום דרכי האמורים. מה זה בעצם היא בשמו והוא בשמה? מה הם אמורים? טשטוש בין המינים. כלומר, טשטוש ואפילו החלפת הפכים בין הגבר לבין האישה, זה דבר שהוא... הטשטוש הזה בין המינים, כלומר, הרס התא המשפחתי, חוזר בצורה מטורפת בדור שלנו. אז הנה משהו שהם היו נוהגים להגיד, אבל זה נבע מאיזושהי תפיסה אמונית מסוימת של האדם, של המציאות, של המשפחה, משהו מוגבל לגמרי. אז זה מה שהם חשבו. וזה חוזר ומופיע בתוכנו גם היום. באין היה, טוב ששאלת, תרשמו לעצמכם, אין היה שבת ב',
פרק ו. עסקה. אני גם אמרת מה זה... או, שורך אגב. משלחת אותי מלשוני. ומי שרוצה גם יעיין פירוש של הרב טאו בלאמונה תיתן, אני לא זוכר איזה חלק. זה מאוד חשוב הסוגיה הזאת, אני ממש דוחף אתכם ללמוד את זה. ללמוד את הגמרא, ללמוד את הפירוש של הרב בעינייה, לראות את הלאמונה תיתן של הרב טאו, אבל זה מאוד חשוב. לצד השיעורים שלנו זה יחבר לכם המון המון דברים, כי הדברים הם מאוד חשובים. איך זה בגמרא? סמך זין. מאוד גאה ללמוד את הסוגיה הזאת טוב, כי זה מאוד קשור למהלך שלנו. יחבר חזק. קיצור, אני מביץ. אה, כן. הרבה בעצם שאלת, כאילו, למה זה משך הדרם העניין עם האמורי? האמורי, כן. האמורי, נכון. מה, מה התשובה? התשובה, זה היה אמירה. כן, שיש בעצם התמודדות. התרבות האמורית חוזרת ומופיעה בתוכנו גם היום. לא במעשים האלה, עם ההזויים האלה, אבל בתפיסה, באידיאולוגיה, באידיאה. למה הבאתי את זה? כי רציתי להראות לכם, הגענו להבנה חשובה, שכשאנחנו נפגשים בכל דור עם תרבות מסוימת, וכרגע זה התרבות המערבית, זאת שנמצאת אצלנו, אנחנו צריכים להתמודד איתה, להבין אותה, מה הסכנות שבה, איך היא בכלל יצאה לעולם. והרי זה ברור שכשהתרבות המערבית, כמו כל תרבות נולדת, זה שייך לסדר ההנהגה האלוקי, היא לא יצאה במקרה. זה לא מקרי שפתאום תרבות מופיעה. אלא משהו בסדר ההנהגה האלוקי של ההיסטוריה אפשר את זה, ולפעמים חייב את זה. ולכן כשאנחנו באים ומתמודדים עם זה צריך להבין מה זה בא להגיד לנו, איך זה בא לרומם אותנו, כנגד מה זה בא להתנגד לנו, ומה זה בא, איזה כוחות חיים, רדומים, זה בא לעורר בנו, המפגש הזה עם התרבות הזאת, עם כל תרבות אחרת. כי כשתרבות מופיעה, והמערבית כרגע זה הנושא שלנו, היא לא מופיעה בלי קשר לדור הקודם. היא מופיעה על רקע הציר האלוקי הכללי מבריאת העולם עד ימינו אנו. אין נתק, אין וקום, אין הפסקות. ולכן באמת, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים לסגל לעצמנו מבט כללי על המציאות, דרך ההבנה הזאת של ההתפתחות עד לתרבות המערבית, שזה תמיד הנושא שלנו, ואני חושב שזה יעזור לנו להבין יותר את ההתמודדות, את הסכנות, את איך זה נוצר, מה זה אומר לנו, מה זה דורש מאיתנו, בצורה הרבה יותר טובה גם לדור הזה. זהו, זה הרעיון. אז בואו נתחיל, זה יחסית, אנחנו בקצירת העומר, רק לתפוס את הנקודה המרכזית שקשורה אלינו. טוב, אז בואו נתחיל, פתחו את האידאות. אנחנו מדברים, העידן הראשון יקרא עידן המיתולוגיות. עידן המיתולוגיות, החל מלפני 1,500 שנה אחורה. המיתולוגיות לפני... לא 1,500 שנה. 1,500 שנה אחורה. הרבה אחורה. זה העידן הראשון שאני רוצה לדבר עליו. נקודת זמן חשובה. עידן המיתולוגיות... לפני זה לא היה? אה? לפני זה לא. זה עידן המיתולוגיות, זה בעצם העידן האלילי, הקדום, העתיק, התרבות השומרית, האקדית, המצרית, אני יודע מה, מסופוטמיה, כל התרבויות העתיקות, כמו שאברהם אבינו וכו'. כלומר, התרבויות האליליות העתיקות, שהאמינו בריבוי אלים וכן הלאה, אתם מכירים את זה, האלילות. אז זה נקרא עידן המיתולוגיות, תכף תראו למה אני קורא לזה ככה. לא אני, זה ספרי. עידן המיתולוגיות נקרא ככה, על שם המושג מיתוס, נכון? מיתוס ביוונית זה סיפור. בעידן הזה, כדי לבטא את התפיסה התרבותית, את תפיסת המציאות, את התפיסה האמונית של החיים, או את הקשר בין אלוקים לאדם, כדי לבטא את זה, השתמשו במיתוסים, בסיפורים. למה? מה עם ילדים קטנים? שידברו ישר את האידאה, כמו שהיום אומרים. אתה רוצה להגיד רעיון, תגיד אותו. מה ילדים קטנים? תשובה. הם ילדים קטנים, כי זה האנושות בילדותה, נכון? כשם שכדי להכיר את אלוקים הייתה צריכה לצייר אותו, להגשים בסל, כמו ילד קטן, הוא צריך לצייר, צייר לא יבין, כן? זה דבר כאן. בהתחלה, המקסימום שאדם הצליח לייצר לעצמו, זה כדי להגיד מה אני חושב, זה מאוד חשוב, שימו לב, תכף נדגים את זה, כדי להגיד מה אני חושב, מה אני מרגיש, איך אני תופס את היחס בין אלוקים אליי, היו צריכים לספר סיפור. עכשיו, המיתוסים האלה, זה לא משנה אם הם קרו במציאות או לא, בדרך כלל הם לא קרו.
אבל זה בא לבטא את התרבות, מה שאני רוצה להדגיש. לכן זה נקרא עידן המיתולוגי. עכשיו, בעידן הזה, אז צריך לראות איך היוונים, למשל, המיתולוגיה היוונית, מתארת את האלים היוונים. תגידו לי אתם, איך האל היווני מתואר בתרבות היוונית, במיתולוגיה? חזק. חזק. מה עוד? לא טועם. כן, לא טועם. בן על מוות. בן על מוות, יפה, שרירי. שולט. שולט, ומצד שני, אני אגיע לזה. יש לו גם צדדים אנושיים. אנושיים, אתה אומר? לא אנושיים. אוקיי, מצד שני מה עוד? הוא מאוד מאוד לא עקבי. מלא בגחמות וביצרים. אי אפשר לעקוב אחת. אין אצלו מגמה. עכשיו, תחשבו על המציאות של האדם שחי בתקופה הזאת, זה פשוט אומלל, פשוט מסכן. הוא חי במציאות שבה האל, האלילים הם הכל יכול של המציאות. האדם הוא אפס מאופס. מול האלים האלה, שהם שולטים במציאות וגם בחיי, אין לי מושג מה הם רוצים ממני, לעולם לא יודע איזה מגמה מכווינה אותם, כי אלה הם כזאת, הם שרירותיים, הם יצריים, הם מאוד אגואיסטיים אפילו. אז האדם האלילי חי מסכן, הוא צריך להקריב את מיטב שדהו, את מיטב צונו, ולפעמים את מיטב בני ביתו, כדי לרצות את האלים, אין לו ברירה אחרת. האדם בעידן האלילי היה אפס מאופס. כל דבר שקרה בטבע, כל דבר שקרה בעולם, הוא הסביר הכל ביחס להתנהגות האלים, למשל. גאות ושפל. מה זה גאות ושפל בעידן הזה? איך הסבירו? הסבירו שזה מאבק בין אלת החוף לבין אל הים, פוסידון. אז הם כל הזמן נאבקים ביניהם, זה לא איזה תופעת טבע שתמיד תהיה. זה מאבק תמידי בין האלים, למשל. להגיד שזה פרי מחשבה של האדם, אבל בסופו של דבר מי שמציג את האלוקים זה האדם, או את האלים נקרא לזה, אז בתקופה היא. כן. אז אם רואים איזה מין גחמות כאלה, או איזה מין בלבול או חוסר סדר במציאות, זאת אומרת, איך שהם מתארים את האלים, אז כנראה זה משהו שהיה אצלם. בוודאי. לא ראו את האלים. בוודאי, צודק לגמרי. צודק לגמרי. האופן שבו הם תפסו את האלים, כי זה היה לפי המדרגה שלהם, כי עדיין האנושות הייתה פראית, האנושות הייתה לא עקבית, האנושות הייתה מאוד יצרית וגסה. מה, זה היה דברים זעזעים שם שעשו בעידן ההוא, שם כל החברה הייתה, זה ג'ונגל שם היה מערב פרוע, זה לשון עדינה שם, הפן החברתי, לא היה שום סדר חברתי, הכל היה שם, שם דור המבול, סיסו וסיסו שם היה הכל. בכל התחומים היה פריצות, רצח, הכל היה גזל, הכל היה שם, אין דין בין היה. בכלל המלכות, בכלל, אז הוא הכי רשעים. דוגמה נוספת למשל, כדי לרצות את פוסידון אל הים, היית צריך להקריב לו קורבן אדם. ככה זה היה כדבר שבשגרה. אם אתה רוצה שהשנה האוניות לא יתבעו בים, שהוא לא יצא לך עם הכלשון המשולש הזה שם, הפוסידון הזה, שהיה נשאר ממנו רק טונה, אז אתה חייב לרצות אותו, והם מקריבים לו ממש בני אדם, השם ישמור. זה אנדרומדה. אבל, למשל, אנדרומדה, נכון, יש פה בקיאות. כן, אז כן, למשל, זה המיתוס על אנדרומדה, לא משנה עכשיו. כל מקום, זאת הייתה התפיסה של האדם המיתולוגי שחי בעידן הזה, שהאדם הוא אפס מאופס ביחס לאלים, ואני נתון לגורלם המוכלל, ואני אנה אני בא. דוגמה מאוד חזקה לזה, באמת אולי הכי חזקה שיש להבין את העידן הזה, זה אם נשווה את הסיפור של המבול מול הסיפור המקביל, להבדיל, של עלילות גילגמש, מי שקרא את זה ספרים, עלילות גילגמש בתרבות השומרית, מספר את הסיפור של המבול בווריאציה האלילית. באותם ימים, ממש. אז ככה, הם מספרים שם שאיזה אדם שקראו לו אוטן פשטין והוא היה מאוד אהוב אצל האל יום אחד, ערב אחד, האלים ערכו מסיבה בלילה, השתקרו, עשו בלגן בשמיים, ואז הם החליטו שהם משמידים את האומה.
אז האל אה מאוד דאג, מיד הלך לאותם פשטים וגילה לו והשביע אותו שלא יספר שיחיד תיבה קטנה ויציל את עצמו. קיצור, האלים למחרת בבוקר השמידו את העולם, לא נשאר אף אחד, ורק פתאום זה צץ לו מהתיבה. אותם פשטים הזה, נוח הזה, יצא לו מהתיבה, וכל האלים לא מבינים מה קרה, איך זה יכול להיות שנשאר בן אדם. קיצור, עשו חקירה פנימית, ראו שזה האל הזה, מאוד כעסו עליו, והענישו אותו לא לפני איזה עונש, משהו שם, דקפו אותו. וכך נגמר הסיפור של נוח אצלם. מה ההבדל בין הסיפור הזה לבין הסיפור שלנו? האחריות. שלושה הבדלים. שזה בעצם פער תאומי בינינו לבינינו. קודם כל, כן. מה להשמיד את העולם? מה זאת אומרת, מה זה להשמיד אותו? כמו שהשם עשה. כן, אבל לטפיון את העולם זה לא... למה? השם עשה יותר גרוע, אולי אם יש. האחריות, תאמין. מה, לא בעיה. השמיד את העולם, מה השם עשה, השמיד את העולם. מה הבעיה? יש הבדלים מטורפים, חבר'ה, אתם חייבים להגיד לי פחות שתיים. שזה היה סתם חייבים. או! למה הם משמידים את העולם? לא כתוב. המיתוס לא מספר. לא כתוב. זה לא שזה נעלם איתנו, אין. אין סיבה! האלים יכולים להשמיד את העולם ואתה לא תדע למה. מישהו יכול לברוח להם, וזה לא איפה. אוקיי, זה מראה על ה... חלקיות שלהם, נכון, בעצם זה שיש ריבוי ילים, זה אומר שכל אחד חסר. נכון, אבל יש עוד דברים. לא חסרים, אבל יש להם את הקטע הלבואי. כי הם יודעים. וכל האגדות... מסתכלים, כן. כל האגדות, אתה רואה שהם יודעים כאילו בהכרח. כן, אבל כשהם השמידו, הוא הבריז להם, הם לא רואו אותו שם שם על פני המים. בסדר, יש חיסרון באלים, ודאי, עצם זה שלנו שיש ריבוי ילים, זה אומר שיש חיסרון בכל אחד מצד עצמו. אבל עוד דברים, הבדלים מהותיים, ממש. למה עשית את זה? אמרתם? למה הוא הציל את נוח? לא כי הוא היה צדיק, לא כי הוא היה שייך אל המגמה האלוקית, כי אין כזאת במציאות ההיא. סתם כי הוא אהב אותו, אין מגמה, אין איזה תכלית, סתם היו חברים, הציל אותו. דבר שלישי? מצל את עצמו. אה? מצל את עצמו, הוא אדם ספציפי, לא כי הוא תחיו את הכל. אה, יפה, זה לא חשבתי על זה. למה? כן, הוא לא הציל את בעלי החיים. זאת אומרת, לא הייתה אחריות על העולם, יפה? ועוד דבר אולי שקשור לזה. איך זה קיים העולם כאילו? איך זה קיים העולם כאילו? אם לא חשבו בכלל את זה. איך מה? מה? לא, הוא אומר שמה עם בעלי החיים? מה עם זה? רק את עצמו הוציא. מי היה הגורם? האלים. בסיפור שלו, בסיפור שלנו זה הבן אדם גם הוא בעצם, העונש. אוקיי, נכון, זה הדבר הראשון שאמרנו, נכון? הדבר השלישי, זה אין להם תוכנית לשקם את העולם אחר כך. לך לא מעניין את הסבתא שלהם מהעולם. זהו, פה זה נגמר. ואצלנו, פה זה נגמר. אצלנו, מה, הקדוש ברוך הוא עוד מתחרט, והכל. הכל זה מגמה של תיקון, מגמה של זה. וזה, אני חושב, דוגמה מאוד מאוד חזקה, כי זה ממש תמצית התפיסה האלילית העתיקה שמשלה בעולם עד חורבן בית ראשון. זה פה, עידן המיתולוגיות. עד חורבן בית ראשון. התפיסות האלה, זה התפיסות ששלטו בעולם, זה מה שנקרא העולם הפירודי. כלומר שיש אוסף של אלים רבים מאוד שמוסדים במציאות, אין מגמה, אין תכלית שאליה הכל מצועד, שום דבר לא נדרש מהאדם, ממילא האדם לא מתקן את המציאות, ממילא האדם משעבד את עצמו לאלים, ממילא חיי האדם אומללים לגמרי, מתוך התלות המוחלטת בגחמות וביצרים של האלים. אבל עדיין, החשיבה בכלל אלים, זה ממש כבר איזה... שיבה מסוימת, בכלל על משהו מחוץ לאדם. בוודאי שאתה, בוודאי. הנטייה הנשמתית לחפש את אלוקים הייתה קיימת משחר ההיסטוריה. רק הביטוי הראשוני שלה היה מאוד ילדותי, גס, מצויר, גשמי, בעל ריבוי ופירוד, כשם שילד לא רואה אחדות. אז המקסימום שהצליחו להגיע אליו זה לשוות מימד אלוקי לכל דבר שנראה כבעל כוח. ים, חוף, שמש. שמש וכו'. זה היה המקסימום שהעולם בבערותו, בילדותו, כמו ילד קטן, לא רואה כלל, לא רואה אחדות בין הפרטים. לאט לאט האלילות הצטמצמה, האלילות הפרסית זה כבר שתי אלים, אל טוב ואל רע, שזה הכללה מדהימה, משהו חבל על הזמן, על רקע מה שהיה קודם לכן, ומשם זה המשיך כידוע לאל אחד, אצל הדתות. שאלה שלי, באותה תקופה גם הייתה גם את הנבואה. עכשיו, כנראה שזה היה גם בכל העולם, אנחנו רואים כל הנביאים בכל הנעמים. אבל אז יכול להיות ש... יודע מה, הדברים האלה שהם מתארים אותם, מתארים האלה, יכול להיות שהם רואו איזה מין מציאויות כאלה או איזה...
לא יודע מה, זה מין דברים שאפשר להגיד שבגלל שזה היה נבואה באותה תקופה. של מי? הייתה נבואה הרי באותה תקופה. לא, היו יחידי סגולה שהצליחו לרומם את עצמם בתקופה, שם, נועה, עבר, עברה, היו יחידי סגולה שהצליחו. לא, אבל הייתה נבואה, אז אולי אפשר פשוט לבוא ולהגיד שגם גם היה איזה מין כל מיני, לא יודע מה, יצירות אלוהיות כאלה או דברים כאלה, ברמה נבואית נורא נמוכה, שזה הם הגיעו לדמיון כזה פשוט. שאפשרו את הדמיון הזה, מאיפה הגיע הדמיון הזה? הוא הגיע מההשתוקקות האדירה שהייתה לאדם לפגוש את אלוקים, בתוך הגודל הרוחני האדיר המטורף של הימים ההם, הצמאון הזה משך אותם להרגשה שכאילו האלוקים באמת יכול לשרות בכל דבר, כפי שאכן אז הוא שרה. לכן הצליחו לטעות ולחשוב שכל דבר הוא יכול להיות אלוקי, מה שדווקא היום, אחרי החורבן, שהנוכחות האלוהית במציאות מאוד הצטמצמה, כן, חומת ברזל מפסקת וכו', קשה לראות את האלוקי כמעט בכלום, נכון? אז בסדר, זה מה שאפיין בתקופה ההיא, וזה מה שאפשר, מה שאפשר את העבודה הזו, לגודל מדרגתם ולא לכל. עד מתי התקופה הזאת? עד לפני 2500 שנה. הנה, הגענו עכשיו, רגע, שנייה, זה התקופה הראשונה. עד לפני 2500 שנה, אוקיי? רגע, אפשר. לפני הפעם האחרונה של מה, איזה תקופה בדיוק היה? עד לפני 2500 שנה, ידענו מיתולוגיות. תחילת היהדות, איפה היהדות נמצא פה? פה זה חורבן בית ראשון. לפני 2500 שנה נכה בית ראשון. עד חורבן בית ראשון. אבל אנחנו יודעים שהפילוסופיה פרצה על רקע חורבן בית ראשון. הקשר בין הסמיכות, זה אפשר להתעלף כשמבינים אותו. אבל זה דבר בהמשך. למה זה קרה דווקא אז? מכל מקום, דבר על זה בהמשך. תמיד בתקופת מעבר יש עדיין, אבל זה הולך ודורך, אני אסביר. בסוף עידן, דיברנו על הפסותו של האדם, אני מחדרה מדגיש את האדם, הקשר בין האדם לאלוקים, כי זה הולך להיות תהליך, שימו לב אליו. בסוף עידן המיתולוגיות, אנחנו פתאום פוגשים במיתולוגיה היוונית סיפורים על הרקולס. הרקולס, אני לא מכיר את השם הרקולס, אבל מה הסיפור של הרקולס? מה המיתוס הזה בא להגיד לנו? כלומר, מאיזה מקום בתודעה האנושית הרקולס צמר? עוד חשוב. הרקולס, מי הוא? היה מולך של אולימפיה, השליט של אולימפיה. הוא? מה? הוא היה במקור, השליט של אולימפיה. היה לא אולימפיה, מה זה אולימפיה? מה זה אולימפיה? הוא הולך שם. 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 רגע, תגיד, סתם, אני מעניין אותי, אני לא יודע איזה שיעורים אתם. מי כאן שיעור ב'? מי שיעור ד'? שיעה. מי שיעור ר'? דבר, יש איזה... כאן השבט. ז' זה כבר... בסדר, טוב. ואתה שיעור למד, איזה זה. סבא. בסדר, טוב. מה רציתי להגיד? כן, הרקולס. בין האלים. נכון. הוא פרי תשוקתו של זאוס לאישה שמלך האלים, לאישה בשר ודם. כלומר, הרקולס במיתולוגיה הוא חצי אל, חצי אדם. דבר מדהים. זה בסוף עידן המיתולוגיה. והרקולס במהלך החיים שלו מצליח לנצח חלק מהאלים. לאמור, האנושות מתחילה להתעלות ומתחילה להתחזק, להתעצם, לצאת מילדותה ולהרגיש ולחשוב שלאדם גם יש כוח. והאדם הוא לא יש שפוט מוחלט גמור של האלים. האלים יש להם כוח אדם, אבל הכוח שלהם הוא מוגבל כי גם האדם מסוגל. ממילא גם האדם יכול לפתח את העולם, וכל העולם זה לא רק פרי תוצר של מלחמות בין אלים. יש טבע ויש מדע שהאדם יכול להבין את החוקיות שלו. זה מהפכה אדירה. זה בסוף עידן המיתולוגיות. האדם מתחיל איתו. כן. לא היה באמת אדם כזה. ברור, זה מיתוס. זה ביטוי. זה בא לבטא תפיסה, תפיסת עולם. איך הם מודעות? זה מיתוסים. זאת הייתה דרכם לבטא את התרבות. לא יודע, יכול להיות שיש איזה כמה שהאמינו בזה. זה היה משהו על זה בא לידי ביטוי. אבל הנקודה העיקרית שזה ביטה, תפיסה... רוב העם לא האמין בזה? אני מושג, אין מה הם האמין. אני יודע, קראתי שזה דברים שלאו דווקא חשבו שהיו אמיתיים, אני לא יודע איפה, כמה אמין. אז לא בטוח שזה מבטא את התרבות שלך. זה בטוח. זה בטוח. מה שלא בטוח זה גם בדיוק האמינו בזה וכמה לא.
אתה תראה, זה הניתוח של ההיסטוריה, מראה את מה שאנחנו אומרים. תראה, תראה, רק בהתחלה. אז בואו נתקדם רגע עוד שלב אחד, ברשותכם. הגענו לעידן השני. העידן השני, אז הוא יקרא עידן הפילוסופיה כמובן. עידן הפילוסופיה, בעצם לפני 2500 שנה, שבאופן יותר מדויק, זה מבערך 624 לפני הספירה, היו פשוט בעצם שתי שלבים, עד 510 פלוס מינוס, זה תקופה הראשונה, אבל יש תקופה שנייה, שזה... קיצור, עידן הפילוסופיה, אנחנו מדברים כאן כמובן על חורבן בית ראשון, כלומר על רקע חורבן בית ראשון. הפילוסוף היווני הראשון נוהגים לדבר על טלס אישמילטוס, טלס, פטלס, ומיד אחריו, באותה תקופה, מדברים כבר על שלושה פילוסופים מרכזיים, על מי? אפלטון, סוקרטס, אפלטון ואריסטו, קשר של רב לתמיד. רגע, כאן אני בקורס. אז כאן, לא משנה, לא זוכרים. סוקרטס, מורו של אפלטון, אפלטון, מורו של אריסטו, בסדר הזה. קיצור, הפילוסופים הראשונים עידן הפילוסופיה. עכשיו, כשאתה קורא את לפעמים את הכתבים של הפילוסופים האלה, של טלס, של סוקרטס, של אפלטון, אריסטו, לפעמים זה מאוד משעשע. כי הרבה דברים שהם כתבו הם ממש לא נכונים היום. ממש, בייחוד בכל מה שנוגע למדע, לטבע, יש הרבה דברים שעבדו מהעולם מזמן. למשל, שמנסים לחקור את השאלה של ממה בנוי העולם? מה היסודות של העולם? אז היו מלא השערות בתקופה הזאת, רק ב-200 שנה האלה היו מלא השערות. או, מאוויר, ממים, מאש, מאדמה, מכל מיני דברים, שהיום בכלל לא קשור בכלל למדע של היום השם הזה. אז כאילו נוהגים לזלזל, אבל זה לא נכון. בגלל שמה שהם עשו באותם ימים, זה היה ממש צצת עולם על רקע התרבות הקודמת. כי בסך הכל מה הפילוסופים עשו? פתחו עידן חדש לגמרי במציאות. מעתה והלאה האדם לוקח אחריות על פיתוח העולם, על הבנת העולם, על חקירת העולם. יש כאן הרגשה, יש כאן עידן חדש שאומר שהאדם יכול להבין בעצמו. לא עד הסברים של גאות ושפל, מלחמות בין אלים וכל מיני שטויות כאלה. מעתה והלאה האדם מנסה להתחקות אחרי שורשי הטבע, שורשי העולם. התחילו לכתוב ספרים, התחילו להבין את החוקיות של העולם בגיאומטריה, פיתגורס, פטלס, גם בפיזיקה, אם זה אריסטו וכן הלאה, גם בתחומים של חברה ושל מוסר. זה עידן אחר לגמרי. האנושות מתחילה להתנתק מהאלים. האנושות מתחילה לקחת אחריות על גורלה, על פיתוחה, על עילויה, במדע ובמוסר ובחברה. לאט לאט מתחילים לקחת אחריות. עכשיו, זה ברור שהאלים עדיין לא נעלמים. כמו כל תקופת מעבר, זה לא שהיו ועכשיו אין. כלומר, גם הפילוסופים האלה עדיין עוד האמינו באלים, כלומר, בריבוי האלים, אבל הם לאט לאט נטלו מהם את כל הסמכויות. נטלו מהם את כל הכוח והחזירו אותו לאט לאט יותר ויותר אל האדם. זה תמצית המהפכה של עידן הפילוסופיה. אפשר לזה? מה? שזה כאן מחקרים שיכולים לשאול איך היה השינוי הזה? אז החליט אומכם בבוקר בן אדם והחליט לעסוק בכאן מדעי הטבע או לנסות לחקור מאיפה הטבע הבא או דברים כאלה? מה היה השינוי שגרם באותה תקופה? מה הסיבה שגרמה לשינוי? זאת אומרת, אתה מבטא רק את התקופות. כי הרגיש שזה שקר. מה נראה הפשע השינוי? עכשיו חודש אלול עכשיו, נכון? כבר מוכנים. מה זה אומר שתשובה קדמה לעולם? ששמו של משיח קדם לעולם. שיש מגמה אלוקית חיה, גאולית, שלמה, כפי השלמות שתופיע לעתיד לבוא, שהיא פועלת כזרמי חיים מתחת לנפש האנושי בכל הדורות, ודואגת לדחוף אותו ולדפוק על נימי הנפש של האדם כדי שהאדם יתעלה ויתרומה לקראת המציאות השלמה העתידית. כשהעולם מתפתח, כשהעולם עובר לאיזשהו עידן אחר, ברור שזה לא רק מתוצר האדם,
אלא האדם זוכה לקלוט את הדחיפה האלוקית הפנימית הנסתרת, שדוחפת את העולם לשלמותו, שרק יודע, שכשם שיש את הנהגת המשפט, אוקיי? שזה חוק הבחירה החופשית של אדם, כאילו שהכל תלוי בנו, עם כל הכבוד לעצמנו, יש גם את הנהגת הייחוד, אומר הרמח"ל, שזו הנהגה האלוקית בלתי תלויה בנו בכלל. היא קודמת להנהגת המשפט ויותר עיקרית ממנה. זו הנהגה שמכוחה הקדוש ברוך הוא דואג שלמרות כל המעשים ומתוך כל המעשים האנושיים, וגם בלי קשר למעשים האנושיים, האנושות תהיה בתהליך תמידי של התעלות. בחוכמתו הבלתי נתפסת ידע לשלב את זה עם הבחינה של האדם. אל תשאל אותי. דעת תבונות בספר כלום זה ספר שלם. מורכב מאוד. אבל זו הנקודה, שגם כשהאדם מפתח איזושהי תובנה, זה אף פעם לא הוא לבד חולל אותה. אלא זה תמיד תוצר של הבחירה שלו, כלומר ההתעלות האישית שלו, של האנושות, שקודם כל מחזירים את הכוח לאדם, וגם כפועל יוצא של קליטה של דחיפה אלוקית נסתרת, שמנסה לדחוף את האדם להתגרד ולהשתלם. למה המהלך הזה של הפילוסופיה היה מהלך של השתלמות? אולי זה חזרה אחורה. אז תמיד זה ככה, תמיד יש יתרון וחיסרון באים ביחד. מצד אחד עידן הפילוסופיה מתחיל לנתק את האדם האלוקים, שזה היום ונורא, זה ממש מזעזע שהפילוסופיה מתחילה לנתק את האדם מכלות את האלוקים. ועד שכבר בהמשך אפלטון, אריסטו כבר ידברו ממש על ברא עולם ונטש, או אריסטו שהעולם מתפלק לו. כן? נאצל ממנו, מתפלק לו. כלומר, הניתוק הזה של האדם האלוקי, מה שהפילוסופים עוד ידברו, מוזרי, דבר על זה, זה דבר היה בנורא לבוא הזה, אבל זה הפוך בתפיסה היהודית, שאלוקים יתגלה בעולם משגיח. מצד אחד זה ירידה, אבל מצד שני זה גם עלייה. כדי שאדם ייקח אחריות לפתח את העולם, את המוסר וכן הלאה, היה מוכרח לנתק את עצמו, מהתלות המטורפת הזאת, שממש קילתה כל חלקה טובה של מוסר. אז מצד אחד תמיד שבירה היא שבירה, אבל היא שבירה כדי להגיע למדרגה יותר עליונה. אז האדם לנתן לנתק את עצמו מהאלוקות בעידן הפילוסופי, ועוד יותר בתרבות המערבית, כדי שבסוף שכשהוא יחזור אליו, אז הוא יחזור אליו מתוך כל העצמות האנושיות, הנשמתיות הגדולות שיש באדם, וישוב לאלוקיו, ואז הדברים יהיו בעזרת השם, וקלה השאר לבעלה. ואתה מה אני אומר? אני אומר, דווקא במחקרים האלה אפשר להגיע למסקנה שכן. שמה? שזה משהו מניע מעל האדם. דווקא כשמנסים לחקור את השינויים במעברים בין עידן לעידן, אני חושב שדווקא בדרך זה, דווקא העולם יגיע למסקנה או חוקרים. מה שכן, יכול להיות אנשים שיש להם רצונות אחרים, שהם לא רוצים ש... אני רוצה אחרת. בסדר, אנחנו עובדים ברבת היהודי. אפשר להסתדר לגלולי איתה משהו. מה היחס של כל עידן לגבי הדת ותורה? רגע, עדיין אין דת בכלל, אין תורה, עדיין אנחנו כולם מנסים להבין מה הקשר בין האדם לאלוקים, מה איך אדם תופס את עצמו. כרגע אין דת, אין כלום. אבל כן אמרנו, כאן יש תלות מוחלטת של האדם באלוקים, כאן מתחילה לאט לאט להתבטל, לתלות האדם תופס עצמאות, מתחיל לחקור את העולם, מתחיל לפתח את המציאות, וכן הלאה. כלומר, מידת ההתגלות של האלים בחיי היום-יום הלכה והתמעטה. מידת הפילוסופיה. כן? עכשיו אני אסביר. אומר רב. כן. עכשיו מאחורי הקלעים יש את כל הנושא של המקדש, ועם ישראל, בתוך דת, ומשהו מבוסס כבר והכל של היהדות. בוודאי, בוודאי. מה הקשר בין המהלך של עם ישראל, בית המקדש, החורבן, לכל המהלך הזה? זה צריך לדבר, אבל זה יעשה לנו סלט שלם במוח עכשיו. לכן אני לא מדבר על זה עכשיו, מדבר על זה מהשם בפני עצמו. חשוב מאוד לראות את מה הקשר עם ישראל בכל המהלך הזה. כרגע דנים בזה באופן כאילו לא קשור, למרות שברור שיש קשר. קיצור, העידן הזה ממשיך להתפתח, ואנחנו מגיעים להמשך העידן הפילוסופי, שזה, טוב, זה כמו שהזכרנו, זה סוקרטס, אריסטו. חשוב לדעת שסוקרטס הזה היה לא פרייר. אנחנו עוד נראה את הקשר שהיה בין הפילוסופים האדירים האלה לבין חכמי ישראל. למה? בין הפילוסופים האלה לבין חכמי ישראל. הרי יצרו קשר... טוב, טוב, אריסטו לא יצא קשר עם הרמב״ם, הוא היה לפניו. אבל הרמב״ם יצא 500 שנה לפניו, הם חושבים שגדלים אותו דוב. אבל יש בגמרא. היה, זה לא פשוט, הרי תסתכלו, מתי החבר'ה האלה היו? הנה, פה הם חיים. איפה?
אז הם חיו, עוד שהיה בית מקדש, וכשנחרב את המקדש הם גם היו. יש את הסיפור על הפלטון וירמיהו. יש מלא סיפורים. נביא אותם בהמשך. דברים מעניינים מאוד. כל מיני מפגשים שהיו לפילוסופים האדירים האלה, אפילו עם ירמיהו הנביא, זה... או בטח עם... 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 חלק מה... כלומר, לפני התנאים. לפני התנאים, עם הזוגות, עם שיער הכנסת הגדולה, עם שמעון הצדיק. יש אגר מפגשים. נדבר עליהם במשך. הקשר הזה חשוב, אז סוקרטס, סתם לדעת, היה מאוד מרכזי מבחינת הפילוסופים. הוא בעצם זה שנתן את כל הזרם הראשוני של החידוש בכל מה שדיברנו עכשיו, בכל המהפכה הזאת. הוא הניח את היסודות של המדע המודרני, או יותר נכון של המדע הביקורתי, שאדם צריך לחשוב ולהטיל ספק ולברר כל דבר בשכל עד הסוף. הוא היה מאוד מרכזי בבירורים פה. ובזכותו המשיכו תלמידיו בדרכו, שזה אפלטון ואריסטו, והניחו כתבים כמעט בכל תחומי החיים. אבל זה היה סדר גודל של המהפכה. פתאום האדם התחיל לכתוב על אומנות, על מוסר, על חברה, על פוליטיקה, פוליטיה של אפלטון. איך החברה צריכה להתנהל, זה משהו מדהים שם. על המדע בטח. התחיל לכתוב בכל שטחי החיים, האדם מתחיל להתפתח, לפתח את העולם, להיגאל מהתלות. דיברנו. אלא שכמו שאמרתי מקודם, התלות, זאת אומרת, עדיין הייתה איזושהי תלות מסוימת. סוקרטס כל כך האמין בדרכו, שאתם יודעים, אבל בסוף הוא הוצא להורג. סוקרטס הוצא להורג על ידי שתיית כוס רעל, על מה? על זה שהוא כפר באלים. עכשיו, מה זה כפר באלים? הוא לא באמת כפר בכל האלים. אבל הוא, כמו שראינו, התחיל לצמצם את הקשר, את התלות, ולהחזיר אותה לאדם. לכן הרגו אותו, הוא שתה שסרה, לא היה מוכן לחזור בו. מה שקריב את עצמו הוא מסבך העניין, אמונתו. אדם אדיר, לא פשוט. למה את עצמך על האמונה שלך? כגוי גם, כאילו, מה אתה עושה? ממש מסירות נפש. ומספרים שבשעה לפני שהניתו אותו, אז הוא אמר לתלמידים שלו שכשהוא ימות, שיקריבו תרנגול לאסקליפיוס אל הרפואה, שמקובל שכל אדם שחי עד סוף ימיו בלי מחלות קשות, צריך להקריב לו חובן. זה מראה שלמרות שהוא ניתק את כל מה שדיברנו, אף על פי כן, עדיין האמונה הכללית הזאת הייתה קיימת. כלומר, אנחנו רואים, שתמיד שיש איזושהי תקופת מעבר, זה לא שזה פתאום משתנה, זה לא יכול להשתנות, זה תהליך אנושי גם. אבל אתה רואה שלאט לאט ניצנים שזה נשארו, ואף עוד מכן, כשנגיע לארץ הוא כבר יהיה ניתוק מוחלט בין אדם לבין אלוקים. שימו לב שאתם יודעים דבר פשוט. קצת על המפגש בין זה לבין עם ישראל, קצת. הראשונים מתייחסים בחרדת קודש לחבר'ה, נכון? הרמב״ם והכוזרי, עיקר ההתמודדות שלנו, התמודדות עיקרית מאוד נגד הפילוסופים. הם מאוד העריכו את החברה האלה, כי זיהו שם עוצמות אדירות של אדם, של אנושיות, של תביעה לאיזשהו משהו שלא היה קיים בדורות הקודמים. לכן למשל הכוזרי, שהוא מתאר שם בתחילת הספר את הדעות של הנוצרי המוסלמי והפילוסוף, את הנוצרי והמוסלמי הוא מתאר מאוד בשטחיות, מי שקצת שם לב. בשטחיות לגמרי. את הפילוסוף הוא מקפיד לתאר את כל עיקרי הפילוסופיה. לא זוכר שמי בדיוק בפילוסופים הכוזרים לתאר, אולי אפלטון, אני לא זוכר. ממש תיאור מדויק של כל העקרונות ועוד של הנצרות ואיסלאם, זה כללי כזה. את הנצרות והאיסלאם הכוזרי שולל על רקע אידיאולוגי. את הפילוסופיה הכוזרי שולל על איזה רקע? של ההתגלות. יש לי חלום, איך הוא קורא אותו בסוף? לי היה חלום, נקודה. לך מפה. אתה לא מתאים לי מה שאתה אומר. הלא כאן לפעולם לא רצון ולא כוונה ולא זה ולא זה. אתה לא מתאים. אתה לא שייך למדינת ישראל. לי היה חלום ומלאך דיבר איתי. במילים אחרות, הכוזרי אומר לפילוסוף, שיטתך איננה מקובלת, אלוקים מדבר עם האדם. ואתה כבר ניתקת. רואים שהמהפכה הזאת גם הייתה גם מכה מאוד קשה לעם ישראל, אבל הייתה מלחמה כבדה על הסיפור הזה, של התגלות או ניתוק. אז ההתמודדות של היהדות מול זה. בסדר, כל מקום. בואו נתקדם. משפט אחרון, נסיים את השיעור בעידן השלישי.
העידן השלישי, הנה אנחנו הגענו, חלק ב' של העידן הזה. חלק ב' של הפילוסופים בערך חבור. זה אחרי התקופה הזאת, כל הפילוסופים שבאו אחרי, הפילוסופים העיקריים, שזה סוקרטס, אפלטון ואריסטו, כל הפילוסופים שבאו אחר כך. העידן המודרני... גלילאו, איפה הוא בא... גלילאו, גם בערך לפני 400 שנה. 400 שנה הזו, כן, הוא לא צעיר, כן. העידן המודרני זה העידן האחרון. הוא מתחיל בערך מדקארט, לפני כ-400 שנה, לפני כ-400 שנה, עד ימינו אנו, שזה עכשיו, כל זה היה בשביל זה. מי דקארט? פילוסוף מאוד גדול. אבל לפני זה היו הרבה פילוסופים שהתנגדו לנצרות. לא, אני אומר, זה לא... לא, זה לא מהווה איזושהי תקופה, תראה. פחות או יותר באזור הזמן הזה, אז הייתה את המהפכה של הפרוטסטנטים, של מרטין לותר קינג וכן הלאה, אבל אף על פי כן אני מציין פה עידן אחר, תכף אני למה. מדקארט, אחרי לפני כ-400 שנה, מתחיל עידן שלישי, אפשר לומר, באנושות, כי דקארט הוא זה שמניח את התשתית לעידן שלנו, לתרבות המערבית, לעידן המודרני, זה העידן המודרני, התחלה שלו. כשהוא הולך ונותן לי יותר מכל קודמיו חשיבות לאדם. אין אחד שהעליל את האדם והעצים את חשיבותו כפועל, כיוצר, כחושב, כמשנה את העולם, כשולט בעולם, וכו', כמו דקארט. יש את המשפט הידוע שלו, אתה חושב, משמע אתה קיים, כלומר, עזוב אלים, עזוב הנהגה, עזוב השגחה. אם אתה חושב, זה תכלית מציאותך, זה תכלית מציאות האדם. אל תחפש אותה בחוץ, מחוץ עליך. הכל נמצא אצלך. בחשיבה הפילוסופית הזאת, דקארט פותח פתח לכל העידן המודרני. העולם לוקח אחריות אדירה על פיתוחו. מתחילים פיתוחים אדירים בעולם, המדע משתולל. כל המהפכה התעשייתית שבאה אחר כך. קיצור, העולם משתנה לבלי יקר. לגמרי. כשאני בכוונה יצא את התקופה הזאת, למרות שזה עוד לא קרה בפועל פה, אנחנו מדברים כאן ניצני התרבות המערבית. בהגות, במחשבה, בהגות, ברעיון, בתפיסה, זה דקארט. מתי זה פורץ באופן ממשי? זה חגה, זה לפני כ-200 שנה. אבל כאן מתחילים הניצנים הראשונים למה שיקרה בימינו, התרבות המערבית עצמה. כבר הוא מניח את הניצנים לתרבות המערבית בכך שהוא מעליל מחדש או ביותר את האדם, מעצים את כוחו, וזה גם, אם תרצו, סתם מחבר אתכם רואים מושגים, מהווה את ההתחלה היותר רשמית של תקופת הרנסנס, שסוף תקופת ימי הביניים, עוד שהיא התחילה לפני זה, הרנסנס. אבל בזכות דקארט היא מקבלת תאוצה אדירה בחלקים נרחבים מאוד בעולם, תקופת הרנסנס, סוף תקופת ימי הביניים, כל הדבר הזה, העידן המודרני, כל המהפכות האדירות שקרו במאות השנים האחרונות, פחות או יותר מתחיל כאן, ואתם ודאי מבינים למה זה מתחיל כאן, כי זה מקביל לאיזה משהו אחר שקרה בעם ישראל גם בתקופה הזאת. זה ברור שכל מה שקורה פה זה מקביל לדברים שקורים בעם ישראל, הדברים לא מתרחשים לבד. אה? מישהו יודע? גולה. אוקיי, קשור אולי לארי, קשור לרבי יוסף קארו, קשור להרבה דברים שם שקרו. בעתיד נדבר על הקשר בין הדברים. יש כאן תהליכים אלוקיים, ממש, לגמרי, שמתרחשים במציאות, לפני 400 שנה. הנצרות לא היה שום קשר לזה? מה? הנצרות לא הייתה חלק... אז, אוקיי, מה הקשר לנצרות? נדבר על זה קצת בשיעור הבא. הנצרות פה, מדקארט ועלה, ודאי כבר החלה לקבל מכה מאוד מאוד קשה. כבר, גם לפני זה בפרוטסטנטים, אבל כאן עוד יותר לגמרי מדקארט ועלה, שדקארט הניח את הפתח למה שהעולם היום כבר בעצם לא נוצרו. הוא מאמין באלוקים, משהו מאוד אופטימי. פשוט העולם היום כבר לא נוצרו, העולם הערבי לפחות, הוא לא דתי. במובן הקלאסי של המילה דתי, הדתיות העתיקה היא כבר לא קיימת היום אצל רוב ככל הנוצרים. הוא מתחיל לפתוח את הפתח הזה, הנצרות כידוע, דיקה את החשיבה, דיקה את המדע, דיקה את האדם, נדבר על זה בשיעור הבא, והוא מתחיל לפתוח פתח לעיר שם. זה נכון, שוב, תקופת מעבר. ב-150 השנים הראשונות שבאו מפה,
הפילוסופים שהם שירו את דקארט עוד ניסו תמיד להתנצל לפני הנצרות, כאילו שאנחנו לא באים לבטל את דורכם, ואנחנו קטטטטטט. אבל אחרי 200 שנה יבוא אדם שיקרא ניטשה, שהוא כבר שם פס שחור על הנצרות. שם פס שחור גם על אלוקים. אתה מתאר על זה? הוא כבר היה בוטה מה שנקרא, מה שדקארט חשב בלב, הוא כבר אמר בגלל. אבל לפני זה היה שפינוזה פה, שפינוזה לא כן... שפינוזה, אבל שפינוזה, מה התקופה שפינוזה? דווקא, לא, לא, שפינוזה זה, מה, זה לא לפני. כמה שפינוזה? 200 שנה. כן. עליה אבל לפני, אה, יכול להיות, יכול להיות לפני ניטשה. לפני ניטשה הוא בא, ואז אם הוא לפני ניטשה בא, אז כבר השינוי התחיל אצלו, בניסה של האלוהים. אני בשיעור הבא אחלק לכם איזשהו תרשים זרימה בהקשר הפילוסופי מכאן והלאה, ננסה אולי לראות את זה קצת שם. טוב, אנחנו רוצים לסכם ולומר, כשניסינו להראות איך מה שנפגוש בשיעור הבא על התרבות המערבית, על המשמעות של התקופה הזאת, העקרונות שלה, עם מה אנחנו מתמודדים קיצור הדור שלנו, זה בעצם על כל, הכל נמשך אחרי תהליך אדיר מהתקופה הזאת שאתם שמים לזה תמיד עומד בסימן של העצמת הכוח של האדם ופחות ופחות התלות שלו באלוקים, עד שנגיד כאן שזה הכי חזק, אבל זה יהיה עוד יותר חזק בהמשך. עד שמגיעים לתקופה שלנו, קיצור, שיעור הבא אני רוצה שנפרק את התרבות המערבית עצמה עכשיו, בלי היסטוריה, תכלס, עקרונות, ונתחיל לעמוד מולם, עזרת השם, מודד איתם בעזרת השם. אז עד כאן קצת באמת, העמוק הייתה קצת פילוסופית כזאת, אל תדאגו, אנחנו נכנסים עכשיו קצת לממשות. בסדר? טוב. ביי.